לא מבשלים לשבועות עם האור כהן, לא! ברוכים השבים לעוד תוכנית של לא מבשלים לשבועות עם האור כהן. והיום נלמד איך לא להכין קיש גבינות ופטריות שלא ישאיר את האורחים שלכם עם טעם של עוד. אלו מצרכים לא צריכים בשביל הקיש, שימו לב. שתי כוסות קמח. פטריות לפח, פלפלים אדומים, לא צריך. חצילים, לא צריך. וכמובן, 200 גרם חמאה, מיותרת לחלוטין. אוקיי, אחרי שלא הרבבנו את כל המוצרים ביחד, אנחנו לא ממתינים 10 דקות לשמרים שלא יתפחו, נצלים את הזמן כדי לא לחמם את התנור ל-180 מעלות בדיוק. איזה ריח אין פה. תודה רבה. ברבה! למה לבשל כשאפשר ליהנות מהמאכל הכי חגיגי לשבועות בלי להתאמץ? מפיצה 100% גבינת מוצרלה. חג שבועות שמח. מדומינוס. אוי! נראה לי שלא שכחתי את הקיש בתנור. פאק, זה לא נשרף! דומינוס פיצה, באנו לעשות שמח.